Culture Buzz Shalom. My name is David Grossman. I was born in Jerusalem, Israel, and I live in Israel. And I'm reading from my book, Someone to Run With. ואז, במפתיע, גם את עצמה הפתיע, היא פתחה את פיה ושרה. שרה חזק, חזק מהרגיל אפילו. הקול שלה היה לגמרי מחוץ לה, ומחוץ לכל מה שקרה לה. נשאר כל כך צלול וטהור שהיא כמעט לא האמינה שזה אפשרי. אפילו פליאה קלה הרגישה שהוא יכול להיות עד כדי כך נבדל ממה שהיא עצמה עוברת. כמעט בלי לחשוב היא שינתה את התוכנית שקבעה לעצמה ועברה לשיר קורט וייל. הלינה, המורה שלה לפיתוח קול, קוראת להם שירים שונאי אדם. היא שרה על ג'ני, החדרנית המנוצלת, הזונה המדוקת שחולמת על ספינה עם 8 מפרסים בוהקים, ב-55 קני תותח ועשרות פיראטים, שתגיע לחוף העיר שלה, תאגון מול המלון המחורבן שהיא עובדת בו, ותשמיד בסופת אש את העיר והמלון, את כל אלה שהתעללו בה. זאת לא הייתה הפעם הראשונה ששרה את השיר הזה, אבל כעת בבת אחת הוא תפס אותה בשורשיה. ומיד ידעה שהיא שרה ממקום חדש בתוכה, משיפולי הבטן, מהאדמה. היא שרה עם מריאן פייתפול, שלימדה אותה לשיר את ג'ני. מריאן פייתפול, ששי, אחיה, העריץ, ובעיקר אהב את השירה שלה מהתקופה שאחרי הסמים. בחדר שלו היו שניהם מקשיבים לקול המאושן והחרוך שלה, ושי אמר שרק מי שנשרפה באמת בתוך החיים יכולה לשיר כך. ותמר חשבה אז בצער שהיא כנראה לא תשיר כך לעולם, כי מה כבר יכול לקרות בחיים שלה? ידיה החלו לנוע, הפנים שלה חזרו להביע, הפנים האלה שספגו את הסתירה. קולה זרם בגופה, החייה בזרימתו את הידיים, הבטן, הרגליים, את החזה הכבד קצת. מעגלים חמים התפתלו על גופה והיא הניעה אותם בפיתוי, בשיכרון קל. היא שרה לעצמה, למען עצמה. זה כמעט לא היה שייך כבר לאנשים מסביב, והם הרגישו, ובגלל זה כנראה גם רצו להציץ למה שמתחולל בתוכה, אבל היא לא שעתה להם, רק במקרה הם היו כעת סביבה. היא שרה וגלגלה את קולה עמוק בתוכה, במחילות הכי אפלות שלה. מעולם לא העזה לשיר מהמקומות האלה, בצרידות מכוערת כזאת, צרובה וניחרת, כעת הגיעה עליהם, התפלשה בהם איתו, מזוהמת, מלאת בכי חנוק ובדידות ורעל, עד שהרגישה שהוא עולה משם קולה, נמשך ונגאל מתוכה, ומעלה אותה איתו, לאט לאט, את מי שהיא כעת, את מה שאיבדה בשנה האחרונה, ואת מה שגדל בה לאט לאט, על אף הכל. היא מאורפה לבחינה, עוד ועוד אנשים נאספו סביבה, המון אנשים, אף פעם לא היה לה קהל כל כך גדול. היא כבר שרה למעלה מחצי שעה ולא יכלה להיפרד, לא מהם, אלא מהמקום החדש שמצאה. לסיום היא שרה את הסולו שלה, הסולו האהוב שלה מתוך הסטאבט מאטר של פרגולזי. דווקא בזה בחרה לסיים, בצלילים הזקים, השקופים כבדולך, ואיש לא צחק הפעם. והשירה הייתה לה שוב הדבר האחד המוחלט, הדבר שהוא היא. 1,000 שיעורי פיתוח קול לא נתנו לה את הידיעה המוחשית הזאת. קולה היה המקום שלה בעולם, הבית שממנו היא יוצאת ואליו היא חוזרת, ושבו היא יכולה להיות כל כולה, ולקוות שיאהבו אותה בגלל כל מה שהיא, ולמרות כל מה שהיא. אם הייתי צריכה לבחור בין האושר לבין לשיר טוב, היא כתבה פעם ביומן כשהייתה בת 14, אין לי שום ספק במה הייתי בוחרת. כשסיימה, כמעט נפלה תחתיה, כל כך מסוחררת ונסערת הייתה. בתנועות מושהות הניחה על הארץ את הכובע, קרסה רגע בצד ונצמדה בכל גופה לדיקה הכלבה, משכה ממנה כוח. אנשים התגודדו סביבה, צעקו לה בראבו, הכובע התכסה כולו בשקלים, ובפעם הראשונה בקריירה שלה הוריק שם גם שטר של 20. היא אספה הכל התרמיל, אבל הם ביקשו ממנה עוד, צעקו לה בקצב ביחד, עוד, עוד. כבר לא היה לה כוח, יותר מדי רגשות זרמו בה, והם ראו, ובכל זאת לא ויתרו.
ידעו שכעת יקבלו את הדבר האחרון שלה, את דבש המלאכות. היא הייתה סמוקה, מבולבלת, נוצצת כולה, כאילו הוזלף עליה טל. הם הריעו והיא צחקה, עכשיו היא הייתה במקום אחר של הפומביות, במקום גרוי ומשולהב ומסוכן לה. כי כשהיא מופיעה עם המקהלה, היא מוגנת היטב מכל הצדדים, מפני ההתפרקות וההתבזות שיש לפעמים ברגע כזה. ויש אולמות שבהם גם יורד המסך, הוא מסתיר מהקהל את השיכרון שאחרי. כאן לא היה מסך, היא עמדה ביניהם, והם ניזונו בלי בושה ממשהו שהיה בה, שהיא הייתה יכולה לחוש אותו רק כשנמצצה ככה על ידם. והיה בזה כוח כל כך מסעיר ויונק, שהיא נבהלה לרגע שאולי כבר נתנה יותר מדי מעצמה, ושמשהו נלקח ממנה לבלי שוב.